השנים הבאות טומנות לישראל אתגרים רבים שחלקם יופנו אליה מכיוון הים. העצמת כוחו של חיל הים הישראלי היא צורך ביטחוני וכלכלי שילך ויגדל וניתן להתכונן אליו כבר בעתיד הקרוב. שמי הוא רמי מערוץ לומנות ובסרטון זה נזכור אפשרות להעצמת כוחו של חיל הים. מזרח הים התיכון הוא אזור אסטרטגי שמחבר בין תעלת סואץ למצרי הבוספורוס והדרדנלים לבין מזרח ומערב, ומסורתית הוא היה מקום למאבק בין מעצמות ואימפריות. בשנים האחרונות מדינות ומעצמות מגדילות את הנוכחות והעוצמה הימית שלהן באזור. בינואר 2017 קיבלה רוסיה בחכירה ל-49 שנים את נמל טרטוס מממשלת אסד עם אפשרות להערכה אוטומטית של 25 שנים נוספות. רוסיה כבר הצהירה כי היא תציב במקום באופן קבוע 11 כלי שי צבאיים שלה. ומדינאים רוסים כבר כינו את מזרח הים התיכון האגם הרוסי כהכרזה וכוונה להגדיל את הנוכחות הימית במקום. חיל הים הטורקי מונה כ-48,600 חיילים ויש לו 117 כלי שיט מתוכם 13 צוללות. זה חייל מתקדם שמעצים את כוחו ואליונותו הטכנולוגית. לטורקיה יש שאיפות ימיות ברורות לכיוון הים האגאי, תעלת סואץ ולאחרונה אף הים האדום. טורקיה שואפת לספח את קפריסין הדרומית, בה שוכנים כרגע 3,500 חיילים בריטים. חיל הים היווני, המכונה גם חיל הים ההלני, מונה 30,000 חיילים, יש לו 98 כלי שיט, מתוכם 11 צוללות, עם כוונות להגן על מרחב השיט היווני באזור ועל קפריסין הדרומית. חיל הים המצרי, שמונה כ-32,500 חיילים, עם 245 כלי שיט, שמרביתם הם כלים מיושנים והוא משדרג את יכולתו הטכנולוגית בשנים האחרונות בשל איומים בים האדום, בחופי לוב, בצפון סיני ומכיוון רצועת עזה. כל זה אומר שישראל מוקפת איומים ותחרות מבחינה ימית, בעיקר ממערבה, תחרות שרק תגבר עם השנים ומעמידה צורך בהעצמת כוחו של חיל הים הישראלי. ב-2017 עגנה נושאת המטוסים האמריקאית מסדרת פנימיץ בנמל חיפה כחלק מהמסע לחימה שלה נגד המדינה האסלאמית והפגנת נוכחות מול רוסיה במזרח התיכון. מצד אחד, בואה לחופי חיפה מסמנת אפשרות הגנה מארצות הברית על האינטרסים הימיים של ישראל. אולם מצד שני, מצב כזה מכפיף את ישראל להגמוניה האמריקאית, מה שלא משאיר ברירה אלא להגדיל את כוחנו הימי ובשום אופן לא להסתמך על עזרה חיצונית. חיל הים, או בשמו החדש זרוע הים, מונה כ-8500 חיילים, 61 כלי שיט, מתוכם 5 צוללות מדגם דולפין, בעלות יכולת לשאת טילים עם ראשי נפץ גרעיניים וטילי שיוט המגיעים לטווח של 1500 קילומטרים, והן מיוצרות בגרמניה בעלות שהיא בין 350 עד 480 מיליון דולר לאחת. ב-2019 תגיע הצוללת השישית לישראל. שלוש קורבטות מדגם סהר 5 המיוצרות בארצות הברית שמונה ספינות טילים מדגמי סאר 4 וסאר 4.5 ו-45 ספינות פטרול כמו דבורה, שלדג וכדומה שנועדו להגן על קו החוף ומתקני הים הישראלים. ספינות הטילים והפטרול של חיל הים מיוצרות בנמל חיפה על ידי חברת מספנות ישראל שמייצרת גם כלים אזרחיים ומבצעת עבודות התקנה ובנייה ימית. מספנות ישראל אף מוכרת כלים ימיים לקפריסין יוון ובינואר 2017 חתמה על חוזה של 185 מיליון דולר למכירת כלי שיט צבאיים למדינות באמריקה הלטינית. 97% מכלל המסחר הישראלי הוא דרך הים. חלק גדול מאוכלוסיית המדינה שוכן במישור החוף ועד 2025 ייבנה צינור הגז הישראלי ליוון ואירופה מערבה במזרח הים התיכון. האינטרסים הכלכליים הגוברים של ישראל והצורך הביטחוני הגובר שלה בתחרות במרחב מציבים בפניה צורך להעצים את חיל הים וגודלו. יש שתי אפשרויות לכך או הגדלת תקציב הביטחון הישראלי שעומד על 18.6 מיליארד דולר ב-2016 או שינוי אופן תקצוב הביטחון בישראל. 53% מתקציב הביטחון מופנה לכוח אדם, משכורות, פנסיות, פיתוחים ופיצויים, אישי ציבור וצבא רבים בישראל ואף ועדת לוקר העידו פעמים רבות על עודף בכוח אדם צבאי, על משכורות גבוהות, פנסיות גבוהות וצורך דחוף לשנות את מבנה התקציב של הצבא. לכך יש שתי אפשרויות. הראשונה היא להעביר תחומי אחריות רבים לגורמים אזרחיים כמו תיקון רכבים, טנקים ונגמשים מחיל החימוש וגורמים צבאיים למוסכים וחברות אזרחיות שיקבלו תשלום לפי עבודה. העברת אספקת המזון הצבאית ממטבחים וחיל הלוגיסטיקה לחברות מזון אזרחיות או אספקת לבוש וציוד על ידי חברות אזרחיות. השיטה הזאת יכולה לשחרר את הצורך בחיל סדיר וקבע מכל תחום אחריות שהוא לא צבאי וקרבי במהותו וכך לצמצם את הצורך בחיילים וכל תשלום מאוחר יותר שנלווה לכוח אדם קבוע. בו זמנית ביטול מגזרים בצבא שהם לא בעלי אופי צבאי כמו גלי צה"ל ותוכניות חינוך השנייה היא רובוטיזציה בצבא, אימוץ טכנולוגיות חדשות כמו רכבים ללא נהג שהחליפו נהגי סיור, אימוץ שימוש במכונות ירי אוטומטיות וכל טכנולוגיה חדשה אחרת שכבר קיימת היום ויכולה להוריד את הצורך במספר החיילים. תהליך כזה כמובן מציב אתגר בירוקרטי גדול שנלווה לקיצוצים ופיטור אלפי עובדים. במידה ו-20% מכוח האדם משוחרר יישאר עודף של עשירית מהתקציב קרוב ל-2 מיליארד דולר בשנה. בסכום כזה אפשר להשתמש בשתי דרכים הראשונה היא פשוט לרכוש צוללות נוספות, ספינות טילים, קורבטות, ספינות סיור, מערכות טילים נוספות וכדומה. האפשרות השנייה היא יצירת תעשיית ספינות ותעשייה ימית. היום יש שני מקומות בישראל בהם ניתן לרכוש השכלה ימית מכללת רופין והשלוחה של אוניברסיטת בן גוריון באילת זאת לצד מכון מחקר ימי באוניברסיטת חיפה יצירת מערכת השכלה הנוגעת למדעי הים מבחינה ביולוגית ובמיוחד כל הנוגע להנדסת ספינות והנדסאות בתחומי התעשייה הימית יאפשרו לישראל להגיע למצב שבו היא מייצרת ומוכרת כלי שיט צבאיים ואזרחיים ברמה המספקת את כל צורכיה ויוצרת תחום ייצוא חדש שלו יש השפעה דיפלומטית עודף תקציבי יאפשר מצד אחד לרכוש כלי שיט נוספים ומצד שני להתחיל תוכניות הכשרה אזרחיות וקדם צבאיות לתעשייה ימית בישראל שתלך ותתפתח עם השנים. לסיכום, התחרות הגיאופוליטית במזרח הים התיכון תגדל עם השנים. חיל הים הישראלי הוא אמנם חזק, אך נדרשת לו התעצמות נוספת כדי להתמודד עם תחרות זאת. ישנה אפשרות לייעל את תקציב הביטחון של ישראל כדי להפנות חלק גדול ממנו לרכישת כלי שיט לחיל הים ויצירת תעשייה ימית בישראל. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על העצמת חיל הים הישראלי. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.